שלום, ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים באתר ובערוץ היוטיוב שלנו, מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה, לחיצה קטנה על הקישור למטה ואתם מקבלים את התכנים שלנו לפני כולם. פגסוס, כולם שמעו את המילים האלו, את המושג הזה, פגסוס, תוכנה שבעצם עוקבת אחרי האזרח, משמשת לחדירה לפרטיות. היה עם זה הרבה מאוד סיפורים שמשטרת ישראל בעצם משתמשת בתוכנה כזו כדי לרגל אחרי אזרחים, לא פעם ממניעים לא ענייניים. אלי ציפורי, האיש שמסקר את משפט נתניהו, שלום אלי. אלי ציפורי כותב לנו משהו שצריך להרעיד פה את האדמה. המשנה לראש המל"ל, אבריאל בר יוסף, פתאום אנחנו מגלים שמשטרת ישראל מבקשת לשתול פגסוס על הכתובת אימייל שלו, על הטלפון שלו, של אשתו 9 שנים אחורה. הם רוצים פשוט לפרק את הבן אדם כדי מה? אלי, תשלים. מה הם רוצים ממנו? בסוף אנחנו יודעים מה הם רוצים ממנו. בוודאי גם את תיק הצוללות. תראה, יגאל, כל פרשת הפגסוס נמרחה על ידי דוח ועדת מררי בכל מיני טיעונים מגוחכים של זה היה שימוש אגבי, תקלה, תום לב, תוצרים עודפים, כל מיני מילים מכובסות, אבל האמת מתחילה לבצבץ לא רק בתיקי אלפים, אלא גם בפרשה שנקראת פרשת חדרה, שבה האזינו בפגסוס לראש עיריית חדרה ולבת זוגו תוך שימוש בכלים פולשניים אסורים על פי החוק, כמו האזנה נבחית ומצלמות וידאו. ומה התחבר לנו השבוע? לא רק שהם השתמשו בפגסוס ככלי עבודה שגרתי, ואת זה אמר בפרשת חדרה לא אחר מאשר קצין משטרה בדימוס. אמר, זה כלי עבודה שגרתי, כלומר משטרת ישראל והפרקליטות באישורה, וגם השופטים כחותמת גומי, עברו על החוק בצורה שוטפת, בצורה שיטתית, רציפה, פשוט פלשו לקודש הקודשים של אנשים פרטיים, לפעמים בלי צורך בכלל. זה לא מדובר בעבריינים, לא מדובר במחבלים, מדובר באנשים שבעיקר היו בסביבת נתניהו. עכשיו, מה התחבר השבוע? הוציאה המשטרה, יחד כמובן באישור הפרקליטות, צווי חיפוש בטענה לאבריאל בר יוסף ולאשתו, אליזה בר יוסף, היה משנה לראש המל"ל לשעבר, צווי חיפוש בטענה שקרית שהם השתמשו בחומר פדופילי, שניהם, ולכן שאבו את תיבת המייל שלהם 9 שנים אחורה. תקשיב, יגאל, זה פשוט לפלוש לחיים שלך, כל הסודות, כמעט כל הסודות הכמוסים שלך, 9 שנים אחורה, אתה ואשתך, ומה המטרה הייתה? כמובן המטרה הייתה גם בנימין נתניהו, לא רק בנימין נתניהו, כל סביבתו, בתיק 3000, זה לא קרה שום דבר. אגב, זה גם לא קרה בתיקים אחרים. כל סביבת נתניהו, על פי הערכה שלי, נדבקה בפגסוס, ותראה מה הם מצאו בסופו של דבר. שמפניות וסיגרים. עכשיו, מה נחשף השבוע במשפט נתניהו? הגיע החוקר מומי משולם, ראש צוות חקירה של 1000-2000. הם הזמינו עדים, שים לב יגאל, כמו גיל שפר, ראש לשכתו, כמו ארי ארו, ראש לשכתו, שחטו אותם, מה שהם אמרו להם, באותם, במילים האלה, אנחנו רוצים לכלוכים על נתניהו, תביא לנו דברים פסולים, לא רק תביא לנו פסולים, תביא לנו גם עניינים מוסריים. תגיד, יגאל וכל הצופים, משטרת ישראל היא מחלק המוסר של החברה הישראלית, או של בנימין נתניהו? זו המשטרה שאני רוצה רק להזכיר, עפו ממנה 7 ניצרים על ענייני מוסר והפרת אמונים. אז מי אתם להזזל שתחקרו ענייני מוסר של ראש ממשלה? מה זה צריך להיות? ואחרי שארי ארו, אני אומר לך בשלב הראשון, אומר להם, אין כלום, אני אולי שמעתי על סיגרים ושמפניות, הם אומרים לו, שמע, זה אוויר, הם אומרים לו בהתחלה. מה אנחנו רוצים, אומר לו החוקר משולם, דבר איתנו על מעטפות ועל מזומנים. מעטפות ומזומנים, אבל אין מעטפות ומזומנים, ורק אחרי שנה הם מבקשים
לחקור הזה בכיוון של הסיגרים והשמפניות, כמובן, חקירה פסולה לחלוטין, חרגה מצווים, חרגה מאישורים. הם עשו, איגל, מה שהם רוצים, חקרו את מה שהם רוצים, ואני רוצה גם להזכיר, הפישינג נגד נתניהו התחיל ב-2011, כבר ב-2011. היועץ המשפטי לממשלה הקודם, קודמו של מנדלבלי, זרק אותם מהמדרגות, אמר כל הבדיקות שלכם על כל מימון כפול, ביבי טורס וכל השטויות האלה, אין שום דבר, הם לא ויתרו. התחלף איינשטיין, הגיע מנדלבליט, הם מחזירים את כל החומר. ומי הפך אותם לשלוחה שלו? מר בן כספית. אז אני פה מחדש לכם, אם זה אומנם פורסם כבר על ידי אבי וייס, וגם אני כבר בעשרות כתבות, בן כספית, העיתונאי בן כספית, הופעל משנת 2012 על ידי משטרת ישראל, באישור כל הדרגים הבכירים, כולל פרקליטים וכולל אותו שי ניצן, וגם מנדלבליט ידע על זה. הוא הזרים עשרות ידיעות כוזבות למערכת המשטרתית, ולמעשה לא הם הפעילו אותו באיזשהו שלב, יגאל, הוא הפעיל אותם כדי להפיל את נתניהו. למעשה רקדו לפי החליל שלו, הזמינו עדים, שחטו אותם על פי החליל שלו, על פי איזשהו מידע גחמות שבן כספית המציא. וזה דבר חמור מהם כמוהו, הוא לא רק חמור, הוא לא חוקי, כי אסור למשטרה להפעיל מקורות. אסור, יש ועדת זיילר, יש נהלים משטרתיים, ומה שקרה הוא שבחירי המשטרה למעשה הפכו את בן כספית לבן בית. אני יכול לספר לך סיפור השבוע ממון משולם, הוא אמר מין, תיאר איזשהו, איזשהו תיאור ביזרי, שבו המפקד שלו בא ביום בהיר אחד ואומר לו, זה בן כספית, תקווה ממנה עדות באפריל 2016. מה זה צריך להיות? שנייה. הוא פתאום לא יודע מה קרה עם בן כספית לפני, מה קרה עם בן כספית אחרי. בן כספית הוא בן בית, הוא בא למסור עדות, אבל רגע, רגע, זה לא חוקי. איך מאפשרים לעיתונאי, שהרי הוא אויב, הם יודעים שהוא אויב של נתניהו, להפוך לבן בית במשטרת ישראל, בפרקליטות המדינה, ביחסים של תן וכך פליליים, כי מה שלא מצא חן בבן כספית, למשל, אם לא פותחים בחקירה אחרי מידע כוזב שהוא נותן להם, אז הוא מחסל איתם חשבונות באמצעות התורים שלו בעיתון. זה דבר שהוא שעוריית ענק, ואין פלא שאנחנו שומעים את זה רק פה אצלכם, איגל, ואצלי ואצל לוי וייס, וקצת ב-14 ובגלי ישראל. התקשורת מחרישה לעומת השעוריות והעבירות שמחסקות מדי יום בדיוני נתניהו, ועכשיו אנחנו פה בחודשים האחרונים חוקרים את החוקרים, ואנחנו רואים באמת את העליבות, את העליבות של המשטרה ושל הפרקליטות, איך הם עשו, הפכו, רמסו ברגל גסה זכויות של הפרט, רמסו את הדמוקרטיה, אפרופו כל הדיבורים הגבוהים, גבוהה גבוהה על דמוקרטיה, שיבואו מדי יום, פעם בשבוע, אני ממליץ לכל אזרח, גם מהשמאל, להגיע לאולם הדיונים במשפט נתניהו ולראות איך נראית הדמוקרטיה הישראלית. זו לא דמוקרטיה, זה דיקטטורה של חוקרים ופרקליטים שלקחו את החוק לידיים. טוב, אלי, אני חייב לחזור רגע. אתה העלית האשמה מאוד חמורה, אנחנו מכירים אותה מאוד מקומות, וזה עלה ברשתות, בן כספית, מודיע משטרתי, אנחנו שומעים את זה כבר שנים. הסיפור הזה, בוא לצופה שנחשף לזה לראשונה, או שרק שמע. זה מוכח, זה ממוסמך, יש תיעוד. מה תגובת המשטרה, הפרקליטות, על הסיפור הזה? זה הרי שערורייה בסדר גודל שלא נראה פה. אם זה נכון, כמובן. התגובה היא, במילה אחת, צנזורה וכמה מילים, הכל מתחבא תחת תעודות חיסיון. כל ההפעלה של בן כספית, וזה לא הוכחש דרך אגב, זה גם דובר במהלך הדיונים, זה ברור גם שהוא נפגש עם קצין המשטרה, זה ברור שהוא נתן עדות במשטרה, זה ברור שמילצ'ן היה מקור שלו, זה ברור גם הדס, שהדס קליין הייתה ברור שלו, אבל כל צורת ההפעלה, יגאל, נחסית בתעודות חיסיון
כדי לצנזר את האמת לציבור. הם, אתה צריך לראות, אני הרי יושב בדיונים האלה, כל פעם ששמו של בן כספית נזכר בדיונים על ידי סנגורי נתניהו, עורך הדין עמית חדד, הפרקליטות, נציגי הפרקליטות, פשוט קופצים וצומחים, חיסיון, חיסיון, חיסיון. זה תמצית היחסים הפסולים בין שני הצדדים. הם מגנים על בן כספית בתעודות חיסיון, והוא מגן עליהם בהופעות שלו בתקשורת. אבל אני יכול להבטיח לך, יגאל, זה רק קצה הקרחון עם בן כספית, עוד יחשפו, אני מבטיח לך שעוד יחשפו, גם על ידי וגם על ידי אבי וייס, עוד הרבה דברים על אופן ההפעלה שלו. אני אומר שוב, הוא הופעל בדרגים הבכירים ביותר, והפך באיזשהו שלב למפעיל שלהם. טוב, קודם כל הנושא הזה הוא באמת שערורייתי וחייב להיות מהודהד, ככל שהסיפור הזה יש לו אחיזה במציאות, וככל שמכירים אותו, ככל שיש לו מקורות, אז בכלל אין שום סיבה שהציבור לא ישמע עליו.